שלום לכם מכלכליסט TV. נתוני האוצר מצביעים על עלייה ניכרת בנטילת המשכנתאות במשק באוגוסט האחרון. כאן איתי באולפן, תמיר פורט מכלל פיננסים, עיתון השוחח על מחירי הדיור, שוק ההון ומה שביניהם. שלום לך. שלום עוזי. תמיר, מה תמונת המצב? איזה היקף כספי ראית בשוק המשכנתאות באוגוסט? טוב, מהלך אוגוסט ראינו נטילת משכנתאות בהיקף של כ-5.8 מיליארד ש"ח. הנתון הזה יחסית לחודש יולי מראה על גידול של כ-20%, יחסית לממוצע חודשי השנה האחרונה גידול של כ-50%, והוא נובע בעיקר מארבע סיבות, בראש ובראשונה ייאוש, בעיקר של קבוצת האוכלוסייה, זוגות צעירים, מכך שמחירי הדירות לא יורדים. הסיבה השנייה זה סקר הקבלנים שלא מצביע על כך, והם מדברים כמובן מפוזיציה, הם סובייקטיביים שהמחירים ירדו. בראשון לספטמבר ראינו העלאת מע"מ ב-1%, מה שמייקר את הדירות, אז כבר במהלך אוגוסט ראינו רכישה מוגברת, ומגמת הריבית העולמית, כמו גם בארץ, היא כלפי מטה, יוצר אינסנטיב לרכוש עוד דירות ולקחת משכנתאות. אז אתה אומר שבעצם, אם ככה מדובר בהרבה מקרים על דירות להשקעה? אני לא יודע לעמוד, אין לנו את הנתונים האבסולוטיים לגבי כמה זה לשם השקעה, כמה זה לרכישה עבור דיור עצמו, אבל כשאנחנו באים ומסתכלים על השוק כולו, אנחנו רואים היקפי מסחר בבורסות, בשווקים הפיננסיים, בארץ ובעולם, הולכים ומצטמצמים, ואין ספק שבסיטואציה שמחירי הדירות בשנתיים האחרונות סטביליים, מחירי המימון לרכישת דירה, הווה אומר המשכנתאות, במגמה כלפי מטה, וסך הכל אנחנו רואים מצב שהסחירות בארץ בשנתיים האחרונות רק הלכה ועלתה, ראינו את זה גם במדד האחרון בשיעור גידול של 1.3%, מצביע על כך שהצועה להון, ה-ROI, על רכישת דירה כהשקעה רק הולך ועולה, יוצר קטליזטור להשקיע באפיק הזה, אבל צריך לזכור שהאפיק הזה, תחת ההנחה שהיום דירה ממוצעת בישראל זה מיליון 100, מיליון 150, הוא אפיק יקר, הוא ממונף, ולא מן הנמנע שבעתיד אנחנו רואים, נראה שיוטלו עליו מגבלות, מיסים, כתוצאה מהגרעון. האם למיטב התחזיות שלכם צפוי שינוי של ממש במחירי הדיור בטווח הנראה לעין? בטווח הנראה לעין אנחנו רואים במקרה הטוב יציבות במחירי הדיור. מהדוח האחרון של בנק ישראל אנחנו למדים שהבנק עדיין לא רואה את הנתון כמגמה הולכת ועולה. ויתכן והוא רואה משתנים נוספים. אנחנו בערכות שלנו לא רואים ירידת מחירים, מחירי נדלן במהלך התקופה הקרובה, השנה הקרובה, אלא אם כן באמת יעשו פה מהלכים אפקטיביים, אמיתיים לטיפול בבעיה הזו. טוב, תודה רבה תמיר פורט. אני רואה שאתה לצערי לא אופטימי לגבי מחירי הדיור, אז תודה לך. תודה רבה, שנה טובה וחתימה טובה. תודה, ותודה גם לכם, גמר חתימה טובה, להתראות מכלכליסט TV.